מזל טוב, החתן השני, איפה החתן השני? החתן השני, טוב. אז מזל טוב לחתן השני. אז בדיוק מישהו שאל אותי הבוקר, אשתי רוצה לנסוע לירדן, ואני לא רוצה. מותר לה לעשות דבר שאני לא רוצה? סוגריים, לא צריך לנסוע לירדן. א', זה מסוכן. יש התראות של המל"ל. מה זה מל"ל? משרד לביטחון לאומי, שלא לנסוע. ב', זה לא, זה ארץ ישראל, אבל זה לא מדינת ישראל. בסוף הגמרא כתובות, כל הדר בחוץ לארץ גובד אבות הזרה, שנאמר כי גרשוני השם, מסתפר בנחלת השם, לומר לך עבוד אלוהים אחרים, וכי אמרו לדוד לעבוד אלוהים אחרים, אלא בזה שהיה צריך לברוח בחוץ לארץ. אז יקומו לעבוד אלוהים אחרים. אבל הוא היה בגת. גת זה לא חוץ לארץ, אבל זה היה תחת שלטון פלישתי. אז אתה רואה שלא צריך לגור בחוץ לארץ, בארץ ישראל תחת שלטון גוי. אלא אם כן אין ברירה, לפני קום המדינה, נו מה אפשר היה לעשות? עכשיו יש מדינה, אז לא גרים שם. עכשיו, האם אשתו של אדם היא חייבת לציית כל מה שהוא אומר לה? זה לא כתוב שהיא חייבת לציית. מה עניתי לו? עניתי לו, אתם צריכים להחליט יחד. זה ודאי. לא על כל דבר קטן. אם לשתות כוס מים או שתיים, אבל זה דבר כבד, זה הולך להיות יחד. גם הוא צריך. הוא אומר, אם לא מצליחים להחליט יחד, צריך ללכת לייעוץ נישואין, ללמוד להחליט יחד. הוא אומר, כן, הרבה... ולפעמים זה מוותר, לפעמים זה מוותר. הוא אומר, כן, אני מוותר הרבה, כן. גם אברהם אבינו, השם אמר לו, כל אשר תאמר לך שרה, שמע בקולה. כמובן, רש"י אומר שם, רוח הקודש שבא. היא דיברה ברוח הקודש, ברור. רק אופנים אין דין כזה. אבל כתוב... אישה כשרה עושה רצון בעלה. זה נכון. אז יום אחד טלפן אליי מישהו. הוא אומר, אני פסיכולוג, יועץ נישואין, כן. אז יש איש אחד, כן. אבל אני מדריך את הזוגיות, כן. אבל יש שאלה הלכתית. יש שאלה הלכתית. אז אני שולח אותו אליך, כן. שב, שאלה הלכתית. זאת אומרת, אשתי אישה מאוד טובה, כן, הלאה, הלאה. יש הרבה מידות טובות, הלאה, הלאה, הלאה. ויש לה חיסרון אחד, הלאה. מה החיסרון? היא לא שומעת בקולי. אני לא יודע למה לא הרגתי את הפסיכולוג הזה. הוא קורא לזה שאלה הלכתית. לקחתי רמב״ם, אפשר לקבל רמב״ם מלכות אישות. הרמב״ם מלכות אישות, הוא מסיים פרק, הרבה פעמים הוא מסיים פרקים בענייני מוסר. פרק ט"ו על החכף, ציוו על האישה שתהיה מכבדת את בעלה
ביותר מדי. יותר מדי. ויהיה לו עליה מורה, ותעשה כל מעשה על פיו, ויהיה בעיניה כמו שר או מלך, מהלכת ותאוות ליבו, ומרחקת כל מה שהיא שנאה, וזהו דרך בנות ישראל, ובני ישראל הקדושים, התוארים בזיווגן, ובדרכים אלו יהיה יישובם נאה ומשובח. הקראתי לו את זה, הוא קרן מאושר. אמרתי, אבל זה הלכה כף. לפני זה יש הלכה יוטט. וכן ציבור חכמים שאדם מכבד את אשתו יותר מגופו, ואוהבה כגופו, ואם יש לו ממון, מרבה בטובתה כפי הממון, ולא יטיל עליה עם היתרה, ויהיה דיבורו עמה בנחת, ולא ייעצב ולא רוגז. אז הוא אמר לי, זה הלכה אחרת. אמרתי, כן, זה יוטט, זה כף. אגב, זה לא נכון. חלוקה לסעיפים זה לא הרמב״ם, זה יותר מאוחר. כל פנים זה הלכה אחרת. זה כבר לא מצא חן בעיניו. הוא אמר לי, תודה רבה, בפנים חמוצות והלך. ודאי, האישה היא צריכה לכבד את בעלה, אז כולם מכירים את הסיפור על האיש, על האישה שהלכה לשיעורים של הרב, רבי מאיר, ליל שבת, חזרה מאוחר הביתה, הבעל כעס, אמר, אני מדיר ממך הנאה והכל, עד שלא תרקי לו בפרצוף של הרב הזה. חזרה לשיעור, סיפרה לחברות, והחברות, ורבי מאיר הסתכל, הבין מיד מה קרה. אמר, כואב לי בעין, כואב לי. אולי מישהו יודעת לירוק בעין, כי הרוק יש לזה, כזה. יש בפנים, אני יודע מה, חומר נגד חיידקים ברוק. אז החברות שלה דחפו אותה, נו, קדימה, קדימה. ירקה לו בעין, חזרה הביתה. אבל התלמידים בשיעור גם הבינו במה מדובר. ואמרו, הרב, הרב, כבד התירי, כבד התירי. אז הוא אמר, אם הקדוש ברוך הוא מסכים שימחקו שמו על המים לעשות שלום, אני גם יכול למחול על כבודי. מסקנה, אומרים הפוסקים, הבעל הזה הוא פסיכי. זה המסקנה, הוא לא נורמלי לגמרי. עכשיו מה? כל התלמידי החכמים ילכו עם משקפיים ווישר למשקפיים? מה זה צריך להיות? הוא לא נורמלי, הבן אדם הזה. אבל היא באה לקראתו בסדר טוב, היא לא נורמלי. נוותר לו. סיפור שני, אחד מבבל התחתן אישה מארץ ישראל, אז הוא אמר לה, לכי תקני לי בוצינה. בוצינה בבבלית זה אבטיח, ובארמית ארץ ישראלית זה נרות. והייתה מארץ ישראל, קנתה נרות. אמר, מה זה נרות? מה אני אוכל נרות? תקרי את הבוצינה הזאת ותשברי אותם על בבא. בבא זה דלת. אבל בארץ ישראל לא. הלכה שברה על הראש של בבא בן בוטה. אמר בבא בן בוטה, מה אפשר לדעת מה זה מבטא? ואמרה, בעלי אמר לי. בעלך אמר לה, אישה כשרה עושה רצון בעלה. מסקנת הסיפור, הבן אדם הזה הוא פסיכי. זה אותו סיפור, הוא לא נורמלי. אבל היא באה לקראתו, וזה... הייתי... מה, מעכשיו הרבנים ילכו עם קפלד? כאילו ישברו להם בוצין על הראש? הוא לא נורמלי. אבל לפעמים האישה היא מוותרת. כדי שלא... זה בעיה, גברים.
לא בישיבה הזאת, בישיבות אחרות. הם תרנגולים מנופחים. בעלי גאווה, חושבים שיודעים את הכל ומבינים את הכל. זה מחלה, מחלה. לא בישיבה הזאת. אז ודאי שככה לא בונים את החיים. כתוב בגמרא כתובות. בעלה אמרה, תלכי למעיין, תמלאי כדי מים, ותשפכי את המים על הרצפה. לא, לא, אני לא הולכת. אבל אישה כשרה, בלה בלה בלה, היא לא הולכת. זה הלכה. היא לא חייבת. היא רוצה, היא יכולה. כדי להרגיע אותו. אבל היא לא חייבת. גם לשבור, גם שני הסיפורים האלה, היא לא הייתה חייבת. אבל היא רצתה לבוא לקראתו. בסדר. יש גם בכיוון השני. האם היא אשתו של אדם, היא פסיכית, הוא צריך לוותר? לוותר. מי ויתר למשל? בבא בן בוטה. אבל בשביל זה לא אשתו. וגם רבי מאיר, אבל בשביל זה לא אשתו. ורב, אשתו הייתה מסיקה לו כל הזמן. וכל התלמידים ראו. והוא לא אמר כלום. הוא היה רואה דבר יפה בשוק, היה קונה, צורר בבגדו, נותן לה מתנה. אמרו התלמידים, הרב, עד כדי כך. הוא אמר, די לנו, שמגדלות את בנינו ומצילות אותנו מן החטא. זה הרבה. הפילוסוף המפורסם, סוקרטס, הייתה לו אישה רעה, קסנטיפה. הייתה עושה לו זה צרות בלי סוף. אני אפילו זוכר מילדותי שיר עליו בגרמנית, אבל לא זוכר. In Griechenland, in diesem Zeit, Socrates, Xantippe, sie prügelte, משהו כזה. אתה מכיר את השיר הזה? אין לו שום השכלה, שום השכלה. הקיצור, היא הייתה עולה על השולחן, מפילה את הכל על הרצפה, וסוקרטס שתק. אמרו התלמידים, הרב, הרב. הוא אמר, נו, תרנגולת. ראו מה בין סוקרטס לרב. הוא זלזל בה, וזה תרנגולת. ורב באמת כיבד אותה וכולו. לכן גם עם אשתו של אדם. יש לה דרישות פסיכיות לוותר. למשל, איזה דרישות פסיכיות? כל אישה היא פסיכית, לדעת. ובעיניה, גם בעלה הוא פסיכי. זה הדדי. הוא לא... אבל מוותרים אחד לשני. זה מה שהרמב״ם אומר. לא לעשות עניינים. ככה אדם לומד ענווה. צריך להתחשב בשני, אתה לא מבין את השני. אישה אומרת לבעלה, נמאס לי ממך. אתה מעשן כל היום כמו קטר. כל הבית מסריח סיגריות. הבגדים שלך מסריחים סיגריות. הספה מסריחה, המיטה מסריחה, השערות שלי מסריחות. אמר לה, תראי. הרופא אמר לי שהמאכלה שלי היא חסרת מרפא וזרקו אותי מן העבודה ומחר ינתקו את החשמל ואין לי כסף לשלם. אני מעשן, זה מרגיע אותי. טוב, תעשן. כמובן יש פתרון שישן במרפסת, אבל זה עיקרון. אישה אומרת לבעלה, נמאס לי ממך. אתה שותה כל הזמן אלכוהול.
אתה מסריח אלכוהול, אתה אומר שטויות. לוקח את הבקבוק, שוברת על הרצפה. זהו! טוב, נכנס לחדר, נעלב, שקט, נכנסת. הוא עומד על כיסא, תלה חבל על התקרה, כדי להתאמן. לא, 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 קח אלכוהול. כלומר, לא כל כך לשפוט בקלות את השני. אתה לא יודע מה עובר עליו וכולו. לכן, זה נכון, אישה כשרה עושה רצון בעלה, יש מליצה אפילו. עושה רצון בעלה, הכוונה מעצבת את רצון בעלה. הוא חושב שהוא עושה מה שהוא רוצה, נכון. אבל היא מצליחה בחוכמתה לקבוע מה שהוא רוצה. בסדר. אפילו על יעל, לא יעל. כן, יעל, יש את חבר הקני. מי הייתה? אישה כשרה עושה רצון בעלה. כן, יש שאלה. אני לא יודע אם רבותינו, היה אחד. היה אחד כזה, אז מה נעשה? כל כלל יש יוצא מן הכלל. גם אנחנו לא יכולים לשפוט את אשתו. אולי הייתה לה בעיה נפשית קשה, אנחנו לא יודעים. אבל עובדה שהוא מאוד כיבד אותה. מוצא אני את האישה מר ממוות. מוצא אני את מר ממוות את האישה. טוב, זו שאלה טובה. אבל יש גם פסוקים הפוכים. וחכמים כבר יקשו על הסתירה הזאת. זיווג ראשון, זיווג שני. יש פירוש. אם הוא מחפש באישה את הנשיות, מה שנקרא בשפה הלועזית, את המיניות, זה לא ילך. אבל זה אישה, נכון, זה אישה. אבל קודם זה בן אדם. אחרי זה שזה בן אדם, זה אישה. אבל אם כל מה שהוא רוצה, זה הדברים האלה, זה לא ילך. ככה יש פירוש אחד. טוב. עד כאן דברי תורה מיותרים לחתן הזה. האם אפשר בשלום בית לצאת לזיהוי בית חוץ? זו הייתה השאלה הבוקר. הוא רוצה לצאת, שתצא. הוא לא רוצה לצאת, שלא יצא. מותר, לא, לא. לא, ללכת ביחד. לא, שתצא לבד. היא אמרה לו שהיא רוצה לצאת לבד. או עם חברות, שתצא. לא חייבים בני הזוג להיות זהים. כשאני רוצה לקרוא תוספות, אשתי בואי, בואי איתי. תוספות. מה זה לא מעניין אותה? מה זה לא מעניין אותך? מה שמעניין אותי? לא חייבים להיות זהים. איפה זה כתוב? אדרבה, כשההורים שונים, הילדים עשירים באופיים. ובכוח הישרדותם מול קשיי החיים. כמו אדם שעומד על שתי רגליים צמודות, אפשר להפיל אותו. אם הוא רחב, קשה להפיל אותו. אז יש מעלה שההורים הם שונים. זה מחלוקת. אצל הפסיכולוגים, האם עדיף להתחתן עם אישה דומה לך? מה שנקרא נישואים אנדוגמיים בפנים, או אישה שונה, אקזוגמיים, שונה ממך. המהר"ל בהתחלת פרקי אבות אומר שונה. אברהם ושרה מאוד שונים. יצחק ורבקה אין מה לדבר, הם שונים. לכן יעקב אבינו שלם. אבל כמובן לא צריך להגזים בכיוון שונה, כן. אבל לא צריך להגזים שבדיוק דומה. חושבים על אותו דבר, עושה לחקירת שבק על כל מסילת ישרים וכל התנ״ך כדי לבדוק. חצי דומה, חצי שונה. כי כתוב לגבי בן סורר ומורה, אם היו שונים
יש דין סור מורה אם היו שווים בקול ובמראה וכולו. אז אחרת אין דין סור מורה, כתוב, הביאו שניהם יחד. אז המהר"ל מסביר גם, אם הם שונים, יש ביניהם מתחים, אז הבן הוא סור ומורה, אז מה אתה תמה? אז הסתיר המהר"ל מהר"ל. לא. לא צריך יותר מדי שונה, לא צריך יותר מדי דומה. לא, לא. מה אמצע? טוב, החתן, איפה? הנה החתן.